כתוב בפרשה, וזה הדבר אשר ציווה השם תעשו ויירה עליכם כבוד השם. כותב רבנו הבן ישחי דבר גדול, תראו כמה הוא מתאים לדורנו אנו. הוא אומר, יש הרבה אנשים שלא רוצים לקיים את המצוות בפועל. למה? הם אומרים, אני דתי בלב. מה זה דתי בלב? אומרים, הם יודעים ספר, אומרים, מה כתוב? רחמנא ליבה ביי. הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, נכון? מצוין. אז אני, מה אני עושה עם הלב הזה? אני רוצה תורה, אני רוצה מצוות, אני רוצה תפילין, אני רוצה זה, אבל הכל בתוך הלב, הכל נשאר בתוך הרצון, לא יצא החוצה. אז זה היה אומר הרב יגן, זכר צדיק לברכה, הוא אומר, הלב הזה כמה מסכן הוא, מעמיסים עליו את השבת, מעמיסים עליו את התפילין, מעמיסים עליו ארבע מינים, בסוף הוא יקבל התקף לב הלב הזה, אתה רוצה להעמיס הכל על הלב, מה זה בלב? צריך לעשות, צריך לעשות. אבל אומר הבן ישחי, טעות גדולה בידם. למה? כי הפסוק הזה שקראנו עכשיו, הוא מוכיח בדיוק את ההפך. למה? שימו לב, מה הפסוק אומר? זה הדבר אשר ציווה השם? תעשו. תעשו, תעשו בפועל. עשייה בפועל, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו שנעשה ונקיים בפועל את תצוות התורה, לא רק בלב. הלב זה התחלה ראשונה, יש מחשבה, דיבור, אבל יש גם מעשה. זה יש גם מעשה, אין דבר כזה דתי בלב. ובעצם הטענה הזאת, אומר הבן ישחי, זה לא המצאה של הדור שלנו, רק לא... זה מצאנו כבר, אנחנו קוראים את זה כל פסח, כל שנה. מי אומר את זה? יש לנו ארבעה בנים. ארבעה בנים דיברה התורה. מי אומר את זה? הרשע. מה הרשע אומר? מה העבודה הזאת? <חל> לכם. לכם. <חל> למה צריך לקיים את המצוות בפועל? מספיק תאמין בלב, ככה אומר הרשע. מה העבודה הזאת לכם? מה אתם עושים? לא צריך. תאמינו בלב. תהיה דתי בלב. ועל הטענה הזאת ענו חכמים ואמרו אף אתה אקרה את שינם, אל תשבור לו את השיניים, לא הכוונה תשבור לו את השיניים שלו, לא, אנחנו לא משתמשים באלימות, אלא מה? תגיד לו את התשובה הזאת, ככה כותב הבן איש חי, אומר תשמע, לפי הדברים שלך, לפי מה שאתה אומר, שבן אדם צריך להיות דתי בלב, אז גם השיניים שלך מיותרות. למה השיניים שלך מיותרות? הרי אתה, אם אתה רעב, אל תאכל בפועל, לא צריך לאכול. בשביל מה לאכול? מספיק תערער בלב, נכון? אתה אומר הכל בלב. תחשב בלב שאתה רוצה לאכול, נו לא ברוך השם, תהיה דתי בלב, תאכל בלב. מה אתה צריך לאכול? אז בשביל... ואם אתה לא צריך לאכול, אז מה אתה צריך את השיניים האלה? זה אומר הבן נשחי? מה תענה לו? תקהה את שיניו. זה התשובה. והרי ברור, אומר הבן נשחי, שזה טענה של הבל. וכי אפשר להיות שבע ממחשבה על לא אוכל? מה, בן אדם יכול להיות שבע אם הוא יחשוב על סטייק? וזה יכול לעשות לו טוב אולי, אבל הבטן שלו תתחיל לעשות יותר קולות. היא תעשה הרבה קולות. גם בעניינים של הרוח, אותו דבר. לא מספיק להיות מאמין בלב, אלא צריך לעשות, וצריך לקיים את המצוות בפועל. אמנם, רחמנא ליבא ביי, מה הכוונה לרחמנא ליבא ביי? יהודי חשב לעשות מצווה, מאוד מאוד רצה לעשות את המצווה, לא, לא עלה בידו. לא עלה בידו. פה בא בורא עולם, אומר עשית, עשית, עשית. למה הקדוש ברוך הוא כן רוצה את הרצון של הלב, ואתה רצית לעשות, אתה באת לעשות מעשה רק לא הלך. אומר בורא עולם, אל תדאג, רשמתי לך שעשית, אבל אל, אל, אל תתחכם. תגיד רציתי לעשות, אבל לא, אין דבר כזה. לכן, למה, למה צריך לעשות ולקיים את המצוות בפועל? למה? אומר הבן ישחיים, מפני שרק על ידי קיום המצוות בפועל, הגוף הזה הוא מתקדש ומתעלה. אחרי המעשים נמשכים הלבבות ולא להפך. לכן כשבן אדם עושה, הוא מקדש, אתה רוצה לקדש את הגוף הזה בעולם הזה, אתה חייב לעשות מעשים, זה לא מספיק שזה יבוא רק בלב. והנה אנחנו אומרים הרי בכל ברכה, מה הנוסח של הברכה שתיקנו לנו רבותינו? אשר קידשנו במצוותיו וציוון, קידשנו במצוותיו. בואו נקיים את מצוות השם. ונעשה אותם ועל ידי זה נתקדש במצוות הזה, על ידי שבן אדם עושה מעשים, עושה את מעשה השם בפועל, על ידי זה הוא זוכה והוא מתקדש בדרכי השם. לכן לא להיות יהודי בלב, לא להיות מאמין בלב, זה טוב, זה חשוב, מהלב מתחילים, יש מחשבה, יש דיבור, אבל לאחר מכן יש את המעשה, חייבים לעשות.